ישנה אמירה נפוצה שפילים לעולם לא שוכחים. אבל החיות הנפלאות האלו הן יותר מכוננים קשיחים מהלכים ענקיים. ככל שאנחנו לומדים יותר על פילים, כך נראה יותר שהזיכרון המרשים שלהם הוא רק פן אחד של תבונה מדהימה, שהופכת אותם לחיות הכי חברתיות, יצירתיות ונדיבות בעולם. בניגוד להרבה פתגמים, הפתגם על הזיכרון של הפילים הוא מדויק מדעי. פילים מכירים כל חבר בעדר שלהם. ומסוגלים לזהות אפילו 30 חברים לפי מראה וריח. זה עוזר מאוד כשנודדים, או כשנפגשים בפילים אחרים שיכולים להיות עוינים. הם גם זוכרים ומבדילים בין סימנים מסוימים של סכנה, ויכולים להיזכר במקומות חשובים הרבה אחרי הביקור האחרון בהם. אבל הזיכרונות שלא קשורים להישרדות הם המרתקים ביותר. פילים זוכרים לא רק את חבריהם לעדר, אלא יצורים אחרים שהשאירו עליהם רושם חזק, במקרה אחד, שני פילי קרקס שהופיעו יחד לזמן קצר, סמכו כשנפגשו אחרי 23 שנים. הזיהוי לא מוגבל רק לפילים אחרים. פילים גם מזהים אנשים שהם נקשרו אליהם אחרי פרידה של עשורים. כל זה מראה שהזיכרון של פילים אינו מבוסס רק על תגובה לגירוי. אם נסתכל לתוך ראשם, אפשר לראות למה. הפילים הם בעלי המוח הגדול ביותר מבין חיות היבשה. כמו גם יחס מרשים בין מסת הגוף למסת המוח. זה הגודל של המוח יחסית למה שהיינו מצפים לגודל הגוף של החיה. והיחס אצל פילים גבוה כמעט כמו אצל שימפנזים. ולמרות ההשוואה הרחוקה, אבולוציה מתכנסת הפכה אותו לדומה להפליא למוח האנושי. עם מספר דומה של ניורונים וסינפסות, וכן היפוקמפוס וקליפת מוח מפותחים. ההיפוקמפוס הוא זה שמשוייך לרגשות, שעוזר לזיכרון על ידי קידוד חוויות חשובות לתוך זיכרונות ארוכי טווח. היכולת להבדיל את החשיבות הזו היא מה שעושה את זיכרון הפיל ליכולת מורכבת ומותאמת מעבר לשינון רגיל. זה מה שמאפשר לפיל ששרד בצורת בצעירותו להכיר את סימני האזהרה בבגרותו, ולכן לשבטי פילים עם מנהיגות מבוגרות יותר יש שיעורי הישרדות גבוהים יותר. למרבה הצער, זה גם מה שהופך פילים לאחת החיות שסובלות מהפרעה פוסט-טראומטית. קליפת המוח, מצד שני, מאפשרת יכולת פתרון בעיות, שפילים מפגינים בהרבה דרכים יצירתיות. הם גם מטפלים בבעיות יחד, לפעמים אפילו מערימים על החוקרים ומתמרנים את החברים שלהם. והם מבינים חשבון פשוט, ומצליחים לעקוב אחרי כמויות יחסיות של פירות בשני סלים, אחרי הרבה שינויים. השילוב הנדיר בין זיכרון ופתרון בעיות יכול להסביר כמה מההתנהגויות הכי חכמות של פילים. אבל הוא לא מסביר כמה מהדברים שאנחנו רק מתחילים ללמוד על היכולת המנטלית שלהם. פילים מתקשרים בשימוש בהקול, מסימני גוף וקולות, לרטינות בטונים נמוכים שיכולות להישמע למרחק קילומטרים, וההבנה שלהם של תחביר מצביעה על כך שיש להם שפה ותחביר משלהם. תפיסה זו של שפה עשויה להיות יותר מתקשורת פשוטה. פילים יוצרים אומנות על ידי בחירה זהירה ושילוב של צבעים ואלמנטים שונים. הם גם יכולים לזהות 12 צלילים שונים של מוזיקה ולחזור על מלודיות. וכן, יש להקת פילים. אבל אולי הדבר הכי מדהים בנוגע לפילים, היא היכולת האפילו יותר חשובה מחוכמה. חושי האמפתיה, האלטרואיזם והצדק המפותחים שלהם. פילים הם היחידים מבין החיות שמתאבלים על מתיהם, מבצעים טקסי קבורה, וחוזרים לבקר את הקברים. הם גם מראים דאגה למינים אחרים. פיל אחד סירב להכניס בול עץ לתוך בור שהיה בו כלב ישן. ופילים אחרים שנתקלו באנשים פצועים, לפעמים שמרו עליהם וליטפו אותם בעדינות בחדק שלהם. מצד שני, תקיפות פילים על כפרים התרחשו בדרך כלל מיד אחרי ציד נרחב או לכידה של פילים, מה שמצביע על נקמה מכוונת. כשאנחנו שוקלים את כל העדויות, יחד עם העובדה שפילים הם אחד המינים היחידים שיכולים לזהות את עצמם במראה, קשה להתעלם מהמסקנה שהם יצורים בעלי מודעות, אינטליגנציה ורגשות. למרבה הצער, היחס של האנושות לפילים לא משקף את זה, והם ממשיכים לסבול מהרס אזורי מחיה באסיה, ציד לשנהב באפריקה וטיפול ירוד בשבי מסביב לעולם. בהתחשב במה שאנחנו יודעים עכשיו על פילים, ומה שהם ממשיכים ללמד אותנו על אינטליגנציה חייתית, חשוב יותר מאי פעם להבטיח שמה שהמשורר האנגלי ג'ון דן תיאר כ"יצירת כי המופת של הטבע" לא ייעלם מהעולם. המשיכו ללמוד עם הסרטונים האלה, ואל תשכחו להירשם. אל תפספסו אף הזדמנות ללמוד משהו חדש.